מתנדב שמגיע לתחנות החל מכיתה י', עובר קורס בסיסי של כבאות והצלה ונוטל איתנו חלק בשגרה ובחירום. עשיתי את ההחלטה הזאת כי חשבתי שזה מה שייתן לי אקשן, זה מה שאני יכולה לעשות הכי טוב. אני ילדה שיש בה אדרנלין, שרוצה לעשות הרבה דברים. חשבתי שזה היה התפקיד הכי נכון וצדקתי. מה שאנחנו רואים היום זה השבוע האחרון של הקורס. במסגרתו אנחנו נערכים כרגע לתרגילי הרעבה המסכמים, תרגילים שבעצם יוכלו להציג את הרמה המקצועית אליהם מגיעים אותם בני נוער, ולמעשה הם יוצאים מכאן ממש עם מקצועיות דומה לזו של כבאי בסיסי. עוד התקבלה הודעה על שריפה בדירת מגורים, קיים חשש ללכודים. לפי דיווחים מהשטח יש גם אנשים שברחו לגג ונמצאים כרגע על הגג. תרם לי הרבה גם מבחינת ידע וגם מבחינת מעורבות על תרומה לקהילה. כרגע אנחנו מתרגלים, יש לנו חוסבת חילוץ, מתרגל לרכב שבעצם עבר תאונת דרכים עם נקודים. כרגע מה שהצוות בעצם עושה, הוא פותח את הדלתות, מפרק את הגג מהמקום על מנת לאפשר להוציא את הלכוד מהרכב. אנחנו עובדים הרבה מאוד בשביל להטמיע בבני נוער האלה את הערכים של רוח התנדבות, של אהבת הזולת ורצון לעזור לזולת, של יכולת לעבוד בסבל, של משמעת וקבלת מרות, של כושר גופני, של בטיחות, של תדמית. אנחנו מנסים לחנך דור, גם לעצמנו שיהיה דור המשך איכותי, וגם דור של בני נוער שמסתכל קצת אחרת על הדברים ונכון ורוצה לתרום עם הרבה מאוד מוטיבציה. אני חוזר, שריפה בדירה, קומה ראשונה, חשש ללכודים.
קורס של חודשיים, למדנו הכל. לימדו אותנו איך לפרוס זרנוקים, איך לעבוד עם הכלים, מהי מהות האש, מהם המים, איזה יתרונות יש להם, איזה חסרונות. לימדו אותנו הכל כדי שנעשה את העבודה שלנו בצורה הטובה ביותר. החבר'ה האלה עוברים קורס חווייתי, מטפסים על סולמות, נכנסים לחדרים עם עשן, מפעילים ציוד של כבאים וחווים את עולם הכבאות וההצלה. המטרה שלנו היא גם לטפח את בני הנוער, לתת לו תעסוקה התנדבותית ולטפח לנו דור עתיד שהניסיון של השנים מראה שבעלי התפקידים הבכירים ובעלי התפקידים המצוינים היום בתחנות הכיבוי, רובם ככולם היו בני נוער מתנדבים שנדבקו בחיידק הזה והמשיכו הלאה. שיעורי עזר בחשבון וכל מיני כאלה זה נורא שגרתי. מכבי אש זה לא, ובגלל זה אנחנו כאן, אנחנו אנשים די לא שגרתיים שאוהבים אתגרים וסכנות, ובאמת להרגיש שאנחנו עושים משהו למען מישהו, שאתה רואה בן אדם שעם דמעות בעיניים, תודה שהצלת את החיים שלי, אתה מרגיש סיפוק אדיר. That it would be untrue. You know that I would be a liar if I was to say to you, girl, we couldn't get much higher. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire. The time to hesitate is through. No time to wallow in the mire. Try now, we can only lose, and our love become a funeral pyre. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire.